אני אזכיר לכולם, לצורך מי שלא יודע, חבר הכנסת טיבי אוהב ללמוד חידושים, אז התורה פותחת בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ובאמת שאלו, הרי הייחודיות של עם ישראל זה בזה שהוא קיבל את התורה ואת המצוות, אז למה לא פתחו במתן תורה בהר סיני? באמת שואל רש"י הראשון, הגדול המפרשים, כבר בפסוק הראשון, למה התורה מתחילה דווקא בזה שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ? ואומר רש"י, כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. כלומר, לא משנה מה קורה בכלל בעולם, לא משנה מי היה לפני מי ואיפה. רק מי שברא את העולם הוא קובע מי יש לו זכות לשבת באיזה חלק של הבריאה הזו בכדור הארץ. ולכן, כיוון שבורא עולם רוצה לתת את ארץ ישראל לעם ישראל, שום טיעון אחר הוא לא רלוונטי.